אוקיי, okay, חברים, חברות, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון, אנחנו ב-15 באוקטובר 2020. מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, חברים, אני רוצה להתקין אתכם במכירה שעשיתי בתיק. שימו לב, אני מוכר פוזיציה ואני סוגר אותה לגמרי. אני תכף אתקין אתכם בשם, במספרים ובשערים. לפני שאני עושה את זה, חברים, למי שעקב אתמול, עשיתי רכישה של מניעת אינטל ב-28 יחידות ב-54 דולר. הקנייה עלתה לי בערך 1,500 דולר, אז uh, מה שאני עושה כרגע, שימו לב זה כבר נעשה, אבל אני ככה מעדכן אתכם, אז קניתי ב-1,500 דולר, שימו לב זה באזור, אה, 5,000 שקל, סליחה? 1,500 דולר כפול 3.4 נגיד. אוקיי, okay, אז uh, uh, מחיר העסקה של אינטל עלה לי בערך 5,000 שקל, אני לא נכנס עכשיו לדיוק. Uh, uh, ומה שעשיתי היום, פשוט uh, הלכתי וגייסתי כסף, שימו לב, המניה שאני מוכר היום היא מניית סאנו, שימו לב, מניית סאנו כרגע אנחנו עם שווי שוק של 5,500 ואני סוגר פוזיציה. במניית סאנו, ואנחנו נגיד לה תודה על ה-60 אחוז, שימו לב לעסקאות שעשינו בסאנו, קנינו אותה באזור מרץ, חמישי למרץ, תשיעי למרץ, שלוש עשר למרץ, למי שזוכר, שיא משבר הקורונה, הייתי פה איתכם וקנינו את מניית סאנו. כמובן שקנינו גם מניות שלא יצא עסקאות כל כך, כל כך טובות, אבל כשמדובר בסאנו, מדובר בעסקה טובה. ופוזיציה האחרונה שקנינו זה בתשיעי לשביעי. בתשיעי בת לשביעי, אז שימו לב, ארבע פוזיציות, אני הולך לסגור אותן עכשיו ולסגור את הרווח הזה, לסגור את הפוזיציה הזאת בסאנו, עכשיו, דבר חשוב להגיד, יש מצב שאני אחזור לסאנו מתישהו בעתיד. Okay? אני מאוד אוהב את החברה הזאתי. המניה הזאת היא כבר נתנה לי את מה שאני רוצה כרגע. שימו לב, זה לא אומר שסאנו לא תעלה או תרד או תדשדש, אני לא יודע מה יהיה עם סאנו מפה. אוקיי? בסך הכל אני מגייס כסף שיש בו רווח. כמובן, דבר חשוב להזכיר שמתוך 2,100 שקלים רווח, יש פה תשלום מס. שימו לב, נשלם מס של 500 שקלים בערך. קחו את זה בחשבון. אוקיי? יאללה, אז בואו נסגור פוזיציות איתכם. שימו לב ששילמתי פה עמלות 10 שקלים, 10 שקלים כפול 4, וכרגע, בגלל שמכרתי את זה בפעם אחת, אני הולך לשלם רק פעם אחת, אז מה שנעשה, שימו לב, נעשה כזה דבר. נתחיל לסגור פוזיציות. כמובן, למי שלא יודע, באתר אינבסטינג לא באמת ניתן לקנות מניות, פה רק מנהלים את התיק. יש פה את כל המידע, את כל הגרפים, את כל היכולת לנהל תיק, סטטיסטיקות. אם אתם רוצים לקנות מניות, עושים את זה בבנקים, בתי השקעות, או בברוקרים, חברים, אבל זה לסרטון אחר. יאללה, אז אנחנו סוגרים פוזיציות, שימו לב. פוזיציה ראשונה, מחמישי לשלישי, שימו לב, קנינו אותה ב-200 שקלים. סענו, אגב, עכשיו ב-320 שקלים. יאללה, אנחנו מתחילים לסגור. אז חמש מניות. חמש מניות, ושימו לב, המחיר שקיבלתי לא היה כזה טוב היום. קיבלתי מחיר של 32,080, 32 לא המחיר הכי הכי טוב, ועמלה, נשאיר את העשרה שקלים, אנחנו נשלם עשרה שקלים רק פעם אחת, כי מכרתי את כל הפוזיציה מכה אחת. אז ככה שבסופו של עסקה אנחנו משלמים 50 שקל, שזה ארבע. 10, 10, 10 ו-10 שקלים מכירה. מקווה שאני לא מסבך אתכם. מקווה שאני לא אסתבך עם זה גם. יאללה. אנחנו מתחילים לסגור. אז פוזיציה אחת נסגרת. אוקיי, יש לנו פה אישור. שימו לב. תכף זה יתקפל. יפה. פוזיציה שנייה, מה מהתשיעי לשלישי. שימו לב, אנחנו מורדים את העמלה ל-0 כרגע, כי כבר שילמנו. מחיר שקיבלנו 32.080, סקור פוזיציה, ניתן לה להיסגר, כמה שניות. ופוזיציה מספר 3 ב-13 לשלישי, זה אני חושב ש... אני חושב שהשיא, השיא, השיא של הירידות בבורסה עקב משבר הקורונה היה ב-15 לשלישי, זה היה השיא. שימו לב, פה גם 0, 32, 0, 80, סגור פוזיציה. אחרי שאנחנו נסגור את הפוזיציות פה, אנחנו נראה אותן בעסקאות הסגורות, אני תכף אראה לכם איפה זה. ופוזיציה האחרונה, אה, ב-9.07, לא עסקה כזאת אה, טובה, אבל עדיין אחלה. אה, סגור פוזיציה. כאן גם נשלם 0, המחיר הוא 32.0.80. שלוש יחידות, נגיד שלום לסאנו ותודה רבה על 62% ו-2,100 שקלים רווח. ביי סאנו, נתראה בהמשך כנראה. אוקיי, okay, שימו לב, סאנו הולכת להיעלם לנו, ויפה, אוקיי. Okay. כרגע אין לנו את סאנו ושימו לב שהתקשורנו כרגע. יורד ל-93.100, אנחנו כרגע עם 10%. אחוזים. שימו לב שלפני כן היינו עם 12.4 רווח, בגלל שסנו היוותה חלק גדול מהרווח שלנו, וכרגע אנחנו עם 10% רווח, ושימו לב שהעסקה של סאנו קופצת לנו לעסקאות סגורות, אז אנחנו כרגע נלך לשם ונראה, עסקאות, ויש לנו פוז... פוזיציות פתוחות, ונלך לפוזיציות סגורות. נראה את העסקאות של סנו, שימו לב לעסקאות המצוינות. שימו לב לעסקאות המצוינות. Uh, סנו, שימו לב, uh, עסקה, עסקה אחת הייתה עם 80 אחוז רווח, עסקה אחת הייתה עם 73 אחוז רווח, עסקה אחת עם 54, עסקה אחת עם 37, בסך הכל סנו הייתה עם 62 אחוז רווח, כמובן, שאנחנו הולכים לשלם על זה מס, חברים, קחו את זה בחשבון. ובסך הכל בעסקאות סגורות, שימו לב, אנחנו עם 2400 עסקאות סגורות. אה, יש פה עוד איזה נתון, שימו לב, סך הכל רווח, אנחנו עם 11, זה עסקא, אה, אה, פתוחות, עסקאות פתוחות, סליחה, פרוזיציות פתוחות ופרוזיציות סגורות. בסך הכל, 11,000. אה, אוקיי, בואו נראה עכשיו את התיק, נראה שהכל מעודכן, אוקיי. סנו, אמרנו לה שלום, תודה רבה על השפע שנתת לנו. וכנראה, כמו שאמרתי, כנראה שאני אחזור אליה בהמשך, השם הזה עדיין נמצא בתודעה שלי. זהו חברים, זה לגבי העסקה הזאת של סנו. לסיכום, כרגע אנחנו עם 93,10%, 8,600. שימו לב, משהו אחד נוסף שאני רוצה לעדכן, אני לא יכול אה, להראות לכם את המס שאני משלם פה, ואני לא יכול להראות לכם את המס שאני מקבל על עסקאות, אז ככה שהתיק שלי אה, הוא לא מקביל ב-100% למה שיש לי בבנק, הוא מקביל אה, ב-99.9%. אה, את כל העניינים של המס אני לא יכול להראות לכם פה, כי אין פה סימולטור מס וחבל. אה, investing, אם הייתם... אה, יכולים לסדר לנו פה סימולטור מס, זה היה מדהים. Uh, התיקים היו הרבה יותר מעודכנים. אוקיי. Okay.